טוב, חברים יקרים, ערב טוב, אנחנו נתחיל, אפילו שמצטרפים אלינו עוד ועוד אנשים, אנחנו נכבד את מי שהגיע בזמן. אז ערב טוב, וברוכים הבאים לערב מיוחד בנושא שרלוונטי מאוד לכולנו בימים אלה, התמודדות עם סטרס ברמה גבוהה ותמיכה במערכות השונות של הגוף, של המיינד ושל הנפש שלנו. לי קוראים רוני שובל טסלר ואני אנחה את הערב הזה, ונמצאים איתנו היום שני אנשים מופלאים, שני מרצים שהם כל אחד, איך לומר, אקזמפלר בתחומו, רוני אפה ודוקטור יצחק דרימר, שיתנו לנו הערב הרבה כלים להתמודד עם התקופה המאוד מאתגרת הזאת שאנחנו חווים, יתנו לנו כלים איך לשמור על עצמנו בריאים, מאוזנים, יציבים, בתדר גבוה. האירוע הזה הוא אחת ההפקות של מיזם שנקרא מיזם בריאות 360 בשיתוף פעולה עם חברת אריקס מבית פרטנר קו. יש פה הרבה אורחים על השידור שכבר הם תושבי קבע אצלנו, שמכירים אותנו טוב, את הפעילות שלנו, מגיעים באופן קבוע לאירועים שלנו. ויש פה גם אנשים שפוגשים אותנו היום בפעם הראשונה, אז ממש ככה בכמה מילים נספר לכם לאן הגעתם. המיזם שלנו בא להפיץ בריאות על כל גווניה, 360 מעלות, פיזית, מנטלית, כלכלית, רגשית, נפשית, בכל תחומי החיים. לייצר מצב אולטימטיבי של רווחה. אנחנו מאמינים שלחיות בשפע ובבריאות בכל התחומים של חיינו, זאת זכותנו המולדת וזאת השליחות שלנו. אנחנו קבוצה של יזמים וקבוצה של מטפלים, כדוגמת המטפלים המופלאים שהולכים לדבר איתנו היום, שעובדים ביחד עם חברת בריאות אמריקאית מופלאה ששמה אריקס מבית פרטנר קו, ונדבר הערב גם על חלק מהפתרונות שלה ועל מוצרים נדירים שזיהינו באמת בידול עצום ולכן בחרנו לעבוד איתם. ובמסגרת המיזם אנחנו בין היתר מקיימים שלל אירועים מיוחדים בנושאים שונים שקשורים לבריאות מיטבית ושלמה. אז הערב הזה כמובן שהדגש יהיה בעיקר על הפן הפיזי, על הפן המנטלי, על הפן הרגשי, בהקשר של התמודדות עם סטרס והשפעותיו השונות על הגוף, על מערכת העצבים, על מערכת החיסון, על המיינד ועל הנפש שלנו. אני מאוד מתרגשת, ובנימה אישית אני רוצה לשתף אתכם ש... איך לומר, אתגרים ש... שקשורים לסטרס ברמה גבוהה והשפעותיו השונות, כמו למשל התקפי חרדה, אתגרים כאלה לא זרים לי, בלשון עדינה. רקדתי טנגו ארוך שנים עם חרדות, ובמצבי קיצון הכפתורים נלחצים, ויש הרבה טריגרים עכשיו. ואני יכולה לספר לכם שבאמת בזכות כלים שלמדתי ליישם הרבה בזכות שני המרצים שלנו הערב, אני אגלה לכם סוד, אני גם מטופלת של שניהם, אז אני מצליחה לראות את הכפתור נלחץ ולהתמודד מבלי שהוא ינהל אותי. ואני מצליחה לשמור על שפיות מקסימלית בתוך מציאות מאוד לא שפויה. ואפילו על תדר גבוה, ואפילו על רדר גבוה, ומי שלא מכיר את דוקטור דרימר, המילה הזו עדיין לא מוכרת לו, תכף תבינו מה זה אומר. אז תדעו שזה אפשרי. ואני אפילו אוסיף שלתפיסתנו במיזם שלנו, בתקופה הנוכחית, דווקא בגלל כל מה שקורה, יש לכולנו מחויבות הרבה יותר גדולה להתפתחות שלנו, וכדי לא להתמוטט, אנחנו נדרשים לקבל אחריות מלאה על הגוף שלנו, על הנפש שלנו, על החוסן שלנו, על הבריאות שלנו, על מה אנחנו בוחרים להכניס לתוכנו, בין אם זה אוכל או תכנים ומידע, לקבל אחריות על המילים שלנו, על המחשבות שלנו, וגם על כל מה שיוצא מתוכנו החוצה אל היקום. אין לנו שליטה על מה שקורה עכשיו במדינה, אבל כן יש לנו שליטה על מה שנבחר לעשות בקשר לזה. ואם נהיה כנים חברים, בעיתות משבר, תמונה תמיד הזדמנות לצמיחה אדירה, ואני יודעת שבאיזשהו מקום אנשים כבר פיתחו ציניות למשפטים האלה, של בואו נמצא את ההזדמנויות שבמשברים, אבל אם שמים את הציניות בצד עם יד על הלב, ככה זה עובד. כמובן שזאת בחירה וזאת גישה שכדאי לסגל, אבל תחשבו על זה שכשנוח לנו, אז אנחנו, כשהכל סבבה, אנחנו לא מקבלים איזשהו תמריץ לזוז משם, נכון? אנחנו, לא נוח לנו, אין לנו שום סיבה לזוז אל עבר איזושהי פריצה, אל עבר איזושהי התפתחות, ומשהו בכאב ובאי נוחות
הם מאיצים בנו להתפתח, וככה יכולות להתרחש קפיצות קוונטיות ופריצות דרך אדירות. ושוב, זאת בחירה לראות את זה ככה. אז אני רוצה שנתחיל. תרגישו בנוח לרשום את כל השאלות שלכם בצ'אט, המרצים יעשו כמיטב יכולתם להתייחס לשאלות שלכם תוך כדי הערב, ואם לא יישאר זמן אז ככה נשאיר זמן בסוף לשאלות וככה לדיון יותר פתוח. וזהו, אני רוצה להזמין את המרצה הראשון. הוא איש מהמם שאני מאוד אוהבת, הוא דוקטור לכירופרקטיקה, הוא מייסד שיטת הרפואה הקוונטית והרפואה האולטימטיבית, הוא מייסד מרכז דרימר לבריאות, הוא מורה מהמם ומרצה ומטפל בחסד עליון. דוקטור יצחק דרימר, הבמה שלך. ערב טוב לכולם, תודה רבה על הפתיחה הנפלאה של רוני, תודה רבה לדוקטור רון יפה שאנחנו עושים את המיזם הזה ביחד שלושתנו. הייתה לי שיחה לא מזמן, אגב, ההרצאה הזאת שאני הולך להעביר היא לא ההרצאה הקלאסית שאני מעביר בדרך כלל, זה משהו אחר לחלוטין, אנחנו התאמנו אותו למצב שכולנו נמצאים בו כרגע, ואנחנו כולנו כקולקטיב נמצאים במצב אחד שאנחנו צריכים להבין אותו. אז אנחנו הולכים מהקולקטיב, אנחנו הולכים כל אחד באופן אישי לעצמו ובחזרה לקולקטיב, זאת אומרת, להתחזק, להתעצם. אז זה משהו אחר בדרך כלל ההרצאות שאני מעביר. ותראו, ישבתי עם כמה חברים ודיברנו על העם הזה שנקרא העם הישראלי, גם יהודי אבל על העם הישראלי, והם שאלו אותי משפט על מה זה העם היהודי. עכשיו אני לא מדבר על זה מבחינה דתית, נתתי לזה שנייה ככה מחשבה ואז אמרתי להם, תראו, העם היהודי הוא בעצם העם היהודי, עם עין. יש לו יהוד כלשהו, והוא לא סתם ובכדי, אחד כזה שעובר כל כך הרבה מאורעות בכל הזמנים. אנחנו עוברים את המאורעות האלה בכל הזמנים. אני זוכר את עצמי, מאותי ילד, עובר את המלחמה הראשונה שנקראת מלחמת ששת הימים. אחר כך עובר את מלחמת יום כיפור, בתור נער. אחר כך בתור יותר מבוגר את מלחמת ההתשה. אחר כך אין ספור מבצעים באזורים מסוימים שהייתי מעורב בהם. אחר כך את מבצע ליטני בתור חייל. אחר כך את מלחמת לבנון הראשונה. אז עם ישראל חי כל הזמן במוד, בתחנה שלפני מלחמה, בתוך מלחמה ואחרי מלחמה. בהתכוננות למלחמה הבאה. אז וקורה לנו דבר מאוד מאוד מעניין באופן אישי ובאופן קולקטיבי. אנחנו מתחילים לפתח מנגנונים מאוד מעניינים, תת מודעים, חלקם מודעים, ואנחנו לא שמים לב שאנחנו עם שנמצא בסטרס מאוד מאוד גבוה כל הזמן. והייתה לנו על זה מחשבה, והדיון, המשך הדיון היה, אם הייתי רוצה להיוולד שוב לעם כלשהו בעולם, הייתי בוחר להיוולד לעם היהודי הישראלי. ולמה? כי שאנחנו רואים את האחווה ההדדית הזאת. אגב, אנחנו עם תמים, טיפש, חמוד וחכם. טיפש רב כל הזמן, חכם יודע לצאת מזה, וחמוד בגלל הערבות ההדדית, בגלל מה שאנחנו רואים היום, שהעם הזה עושה אחד למען השני, שהוא נכנס למצוקה הזאת, ולצערנו, כאן זה הטיפש, שהוא צריך את המכות האלה בכדי להתעורר. עכשיו אני אזוז קצת לעולם שלי. כל דבר בעולם וביקום נמצא ברטט ותדר. ברדר. אין דבר שנמצא במנוחה. אנחנו מקבלים את הרדר דרך ראשנו, וזה נקרא חותם אנרגטי אנושי קוסמי. אנחנו מקבלים אנרגיה מידעית שנכנסת לתוך מוחנו, עושה המרה מאנרגיה מידעית שאתם יכולים לקרוא לה נשמתית, לאנרגיה ביולוגית נפשית, ומזינה את גופנו ונפשנו דרך גופנו. ככל שהרדר שלנו, הרטט תדר שלנו יותר גבוה, מצבנו בעולם הזה הרבה
הרבה יותר טוב מכל בחינה. ככל שאנחנו מתרחקים יותר רחוק מהרדר שלנו, אנחנו מתחילים לקבל תזכורות בין גופניות, נפשיות, אינדיבידואליות, כל אחד לעצמו. הגוף שלנו והנפש שלנו מתחילים לקרוא לנו, לומר לנו שאנחנו מסטייה בסטייה מהרדר שלנו, שאנחנו בסטייה ממי ומה שאנחנו. זה באורח אינדיבידואלי. אבל יש לנו גם את האורח הקולקטיבי, כעם וכעולם. וככל שאנחנו מופרדים אחד מהשני, מפולגים אחד מהשני, רבים אחד עם השני, רבים בינינו לבין עצמנו, רבים ומתחככים עם כל סביבתנו, העולם. ככל שזה מתרחש, אנחנו מקבלים הערות עם עין בצורות מלחמות, אסונות, מגפות והלאה, בכדי להסביר לנו שאנחנו כקולקטיב התרחקנו מהרדר הקולקטיבי שלנו. כל דבר בעולם וביקום נמצא בתנועה שנקראת רטט ותדר. זה לא מטאפורי, זה הלכה למעשה מדעי. ומה שאנחנו חווים ורואים מביא אותנו בעצם להערה עם א' ולהערה עם עין. אז חלק גדול מעם ישראל ואלה שעומדים מולנו יראה את זה כאסון. שרוני אמרה מקודם, חבר'ה, זאת הזדמנות, ואנשים חושבים שזה איזשהו משהו פסה, שזה איזשהו משהו נדוש כבר, אז אתם לא מבינים כמה שלא. ההזדמנות היא לחזור לרדר העצמי שלנו, להתעצמות משמעותית, כי ההתעצמות המשמעותית בחיינו לא מתרחשת שאנחנו יושבים בשלט של הטלוויזיה ועם כוסית של וויסקי בצד. זה לא קורה. ועל שפת הבריכה, זה לא קורה. זה קורה כאשר אנחנו נקראים לאתגרים אמיתיים, וכרגע מדינת ישראל, העם הישראלי, גם היהודי וגם הערבי שנמצא בתוכנו, חברים שלנו, גם הם נמצאים באיום קיומי. כולנו נמצאים באיום קיומי. למרות שזה נראה שהכל בסדר בתוך הערים שאנחנו נמצאים, זה לא בדיוק כך. וכאן באה העוצמה שלנו. כאן באה ההתעצמות שלנו. אני אראה לכם איזה ציור קטן שציירתי כאן, שמחייב אותנו להיכנס לתוך הרעיון הזה. אני שם את זה מול המצלמה, רוני, תגידי לי אם רואים את זה כמו שצריך. מצליחים לראות משהו? כן. אוקיי. אז יש שם עליות וירידות, גרף של עליות וירידות. בחלק העליון כתוב טוב, בחלק התחתון כתוב רע. בחלק העליון שוב כתוב מאושר, בחלק התחתון כתוב עצוב. כתוב מצליח, כתוב נכשל, כתוב מדוכא, כתוב שמח. למעלה זה כל הטוב, למטה זה כל הרע. אבל הלימוד האמיתי שלנו, בכל תנאי, בין אם זה רע, אם זה טוב, אם זה למעלה, או אם זה למטה, שימו לב לקו באמצע. אנחנו נשארים תמיד במרכז. אנחנו לא עולים עם הגרף של העולם. אנחנו לא עולים עם הגרף של החיים. אנחנו לא עולים עם הגרף של הסביבה, עם המציאות שמצטיירת לנו. אנחנו נשארים יציב באמצע. אנחנו לא נותנים לשום למעלה, שום למטה, או להרער אותנו מכיף, או להרער אותנו מרע, בשום מצב. אם זה טיפ אחד שאתם יכולים לקחת היום הביתה, זה להבין שלא משנה מה מתרחש בחוץ, אתם נשארים יציבים. אין טיל של החמאס, אין אזעקה, אין קריאה, אין בלבול מוח של המדיה שתערער אותי
מהמצב שבו אני נמצא לפי הרצונות של העולם החיצוני, בשום פנים ואופן. עכשיו, כל תגובה שלכם תוביל לרגש, תוביל לתחושה, תוביל למהלך הורמונלי, או שיעלה אתכם למעלה, או שיוריד אתכם למטה, ויתחיל ליצור שליטה עליכם. ובמקביל, זה ייצר גלי מוח תואמים למערך ההורמונלי שאתם הסכמתם להיות בו. שימו לב, בבחירה. אז כן, יש שידור על מלחמה. כן, יש שידור על הרוגים. כן, יש שידור על חטופים. כן, יש שידור, שידור, שידור על טילים, על אזעקות, על ריצות, לממדים והלאה והלאה. יש. השאלה, כמה זמן אתם תרשו לאותו מידע לנהל אתכם? בדיוק שתי שניות. רק בכדי להגיב נכון למידע, להתארגן מבחינה מחשבתית, רגשית, תחושתית, הורמונלית, גלית מוחית. זה מה שיקבע אם זה יערער אתכם או יעצים אתכם. זה בלבד. לא מה שקורה בחוץ, אלא מה שתחליטו שיקרה לכם בפנים, בעקבות מידע טלוויזיוני, אינטרנטי, שכנים, ראיתם מה קרה, אמרו לכם, הכל נכון. אבל יש לנו את הבחירה לדעת לנהל את המידע הזה באופן רצוף, מדויק, כן מותר לנו להתרגש, כן מותר לנו להיות עצובים, כן מותר לנו להיות שמחים, אבל לדעת למה לנהל אותם. אני הולך לשאלה פשוטה, היא לכאורה פשוטה. מהי מציאות? במילה אחת, מהי מציאות? אז הרבה אנשים ייתנו לי המון תשובות, ככה אני מקבל המון תשובות מהאנשים, מהמטופלים שלי, מהתלמידים שלי, מכולם. מציאות, שימו לב, היא המצאה בלבד. אנחנו ממציאים את המציאות שלנו. יש ארבעה דברים, ארבעה אלמנטים שאנחנו חולקים כמציאות קולקטיבית. את האדמה, את המים, את האוויר, את האש, את הרוח, חמישה אלמנטים, שאנחנו חולקים עם הסביבה שלנו. את כל השאר, אנחנו מחליטים איך נקבל, נאבד, נתרגם, ובעקבות זה ניצור את המציאות שלנו. מה זה בן אדם? תשאלו מאות אנשים, אלפי אנשים, מה זה בן אדם? אתם תקבלו את השם של המקצוע שלו, את השם שלו, שהוא בשר ודם, שהוא נפש, שהוא גוף. אבל מה זה באמת בן אדם? אחד מהצרות הכי גדולות על האדמות, זה שרוב בני האדם לא יודעים מה זה האדם. הם לא יודעים מה זה הם עצמם. ושהם בעצם מייצרים את עולמם בכל רגע נתון. ואם הם היו יודעים מה העוצמה האדירה שגלומה באדם אחד, זה משול לטיפה אחת באוקיינוס, שמכילה את כל הידע, את כל האנרגיה, ואת כל היכולות של כל האוקיינוס. גם שהיא מחוץ לאוקיינוס, וגם שהיא באוקיינוס. אנחנו, כטיפה אנושית אחת מתוך הקוסמוס, שהוא גדול בטריליוני, טריליוני, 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 טריליוני פעמים, מכל ים או אוקיינוס קיים. ואנחנו טיפה אחת כזאת, שגלומה בתוכנו, אין סוף מידע, אנרגיה, עוצמה, כבני אדם. רק רובנו לא יודעים להתחבר לעוצמה הזאת. אז רובנו רוב הזמן חולים, מפחדים, כואבים, מדוכאים, עצובים ומנועלים על ידי אלה שיודעים את המערך הזה, רק הם לא מנצלים אותו לטובתכם או לטובתנו. וכאן בעצם זה מה שאנחנו עושים.
אנחנו פה מתערבים לטובתכם בכדי להביא אתכם לתשומת לב מה זה האדם. אנחנו חלק ישיר מהקוסמוס. אנחנו אנרגיה אדירה מוליכת מידע אדיר לתוך הדבר הנפלא הזה שנקרא מוחנו, שיודע לעשות, שימו לב טוב למספר שאני אומר. באופן הכרתי, המוח הנפלא הזה יודע לעשות בין 4 ל-10 פעולות בשנייה בלבד, באופן הכרתי. אך באופן סופר הכרתי, סופר קונצ'סנס, ותת הכרתי, שזה בעצם אותה נגזרת, יודע לעשות 100 טריליון פעולות, כפול 100,000 עד 300,000 בשנייה אחת. אתם אלו שיש להם את המוח האדיר הזה. ובכם אולי עושה, מה? כל כך הרבה פעולות האישות שלי עושה בשנייה? כן. ואם היינו יודעים איך להתחבר לעוצמה הזאת, אז אף אחד לא היה מנהל לנו את החיים לרעתנו. במקסימום היינו מרשים לו לעזור לנו. אבל היינו מנהלים את החיים שלנו ברמה תודעתית מאוד גבוהה, בריאותית מאוד גבוהה, כלכלית מאוד גבוהה ותרומתית אחד לשני ברמה מאוד גבוהה, בדיוק כמו שרוני עושה ודוקטור יפה עושה, שאנחנו מתחברים בשיתוף ולא בתחרות לעזרה ולתרומה לכל אלה שרוצים בזה. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מנוהלים על ידי שלושה סוגים של אנרגיה. אנרגיה מספר אחת היא האנרגיה המחשבתית שלנו. היא עוצמתית ביותר, היא הכי עוצמתית שיש. היא יכולה לפגוע בנו ויכולה לבנות אותה. אנרגיה מספר שתיים היא אנרגיה הביוכימית שלנו. מה נוכל? מה נשתה? האם נהיה על תרופות? האם נהיה על ויטמינים, מינרלים? האם נהיה במסוגלויות ביוכימיות מדויקות מאוד? ואני אומר לכם שעד היום ראיתי, אולי טיפלתי בסביבות הרבע מיליון, עשיתי רבע מיליון טיפולים עד רגע זה, בערך, בכל שנות קיומי. 99% מהזמן שהגיעו להם מטופלים עם יומני תזונה, והם אמרו לי שהם אוכלים מעולה, היומני תזונה שלהם היו סגועים. משגיאות קטנות עד שגיאות עצומות, ורובם היו בבינוני עד גרוע מאוד. וכאן אנחנו רוצים להביא לכם פן בריאותי, שגם משפיע על הגוף, גם על הנפש, על כל הביוכימיה שלנו, מערכת החיסונית שלנו, במיוחד בזמנים אתגריים כאלה. אני אחזור לדבר הזה. תמיד השאיפה שלנו להישאר באמצע, לא משנה מה קורה בעולם. אז האם נתעלם? לא. האם נדחיק? לא. האם ננהל את זה? כן. אז האם בזמנים כאלה שהסטרסורים עצומים, אני אצטרך להיות מדויק עם התזונה שלי? האם בימים האלה שהסטרסורים עצומים והאתגרים גדולים, האם אני רוצה להיות מדויק מאוד מאוד עם התוספת תזונה שלי? הכי הרבה בעולם. כי בימים האלה אני אתאמן הרבה יותר, בימים האלה תהיה דרישה ממני לטיפולים יותר, בימים האלה הסטרסורים והאתגרים שלי יהיו, המחשבתיים יהיו עצומים, ובימים האלה אני אתמוך בעצמי עם תוספים ברמה הרבה יותר גבוהה מהרגיל. ושאני חוזר לימים שהם במרכאות עדינים יותר, שם אני עושה את ההפסקה, שם אני עושה את זה יותר מתון, אבל אני כל הזמן בצ'ק, בבלנס, באיזון, בין החיים שלי לבין התוספים שלי, למזון שלי, לאימון הגופני שלי, שאני דורש מעצמי המון, ולאימון המחשבתי שלי וההתנהגותי שלי, בלי הפסקה. 24/7. כי גם כשאני הולך לישון, אני עושה הכנה לזה, מה יקרה לי בשינה. כל
עם ישראל הנפלא המדהים הזה שיש לנו, שאנחנו הוא. בהתחזקות אינדיבידואלית של בן אדם אחד, דרך החשיבה עכשיו שאנחנו מעניקים, דרך התזונה, דרך התוספים, דרך אימון, דרך עזרה וערבות הדדית, שאמורה להישאר לכל חיינו, לא רק בשעת משברים, שאנחנו יוצרים, אנחנו יוצרים את המשברים האלה. כי כאשר הרמה התודעתית שלנו, הרדר שלנו, רטט הרדר שלנו, החותם אנרגטי, אנושי כמו קוסמי שלנו, יורד ומתערער, זה מה שאנחנו משדרים לקוסמוס, זה מה שאנחנו משדרים לשדה הקוונטי, זה מה שאנחנו משדרים, אם אתם רוצים, לשדה האלוהי. וזה מה שחוזר אלינו, להעיר אותנו בעין, ולהעיר לנו את הדרך עם א'. מה שתזרקו למעלה, זה מה שיפול לכם על הראש. תזרקו פטישים, תחטפו פטישים בראש. תזרקו אהבה, לבבות, זה מה שיקרה לכם, תקבלו אהבה. תפזרו, תהיו תרומתיים, תהיו נדיבים, דולרים, תקבלו שפע בחזרה. זה בכל זמן נתון בחיים שלנו. אנחנו לא צריכים לחכות למלחמה. אנחנו לא צריכים לזמן מלחמה. אנחנו לא צריכים לזמן אסונות. זה צריך להפוך להיות המוטו בתוך ה-DNA שלנו, שלנו באופן אישי ושלנו באופן קולקטיבי, עם ישראל, ארץ ישראל. לכל החיים, בכל זמן עכשיו, שתתקלו בהזעקה, בצבע אדום, בטילים, במדיה שאני לא צופה בה לרגע, לרגע לא, כי היא משדרת רדר נמוך, כי אז קל לשלוט בכם על ידי רעור שלכם, באופן שיטתי מתמיד. לעומת, להתעדכן פעם בהרבה זמן, האם אני צריך לפעול בצורה מסוימת, עקב מה שמתרחש, אבל לא לתת להם לאף אחד. להוריד אתכם, להרער אתכם, ולהיות צמודים למידע מכוון מהרער. לא מידע. לא קשור לידיעה. אין שום ידיעה שם. יש שם מידע בכדי שאתם תתערערו ויהיה קל לשלוט בכם. כן תתעדכנו מהחיילים שיש לכם בשטח. כן תתעדכנו מהקרובים שלכם. כן תראו מה הם צריכים לעזרה, לתרומה. בזה זה מסתכם. איך אתם עוזרים. כן, בדיוק בימים האלה אני מקבל אין ספור על השפיר לשמה, ירדתי מהפסים והתחלתי לחוק כמו משוגע. בשום, פנים, באופן. אין לכם זכות, אין לאף אחד מכם, שום זכות ברגע זה, להתערער ולהערער את השאר. עכשיו אתם באים לשיא העוצמה שלכם למרות הכל, במיוחד. אוכלים מדויק, מתאמנים מדויק, מתעדכנים לפי מה שצריך, נעזרים באנשים שיכולים לעזור לכם, להרים אתכם עוד יותר, בכל שטח, בין נפשי רגשי מנטלי, בין ביוכימי תזונתי, בין אימון, בין טיפול. כן, זה נפלא. המרפאות שלנו תורמות לחיילים עכשיו בכל הארץ, טיפולים ללא תשלום. זה הזמן שלנו. בכל זמן שאתם פוגשים בעצמכם רגע, כשהרגע שלכם והתחושות שלכם ערערו אתכם, אתם לא מאשרים את זה. אתם משנים את המוד, נכנסים למחשבת על יזומה, מחשבה על המחשבה שהביא אתכם למטה, מחשבה חזקה, עוצמתית, נושמים ועושים פעולה שמעצימה אתכם ולא מדכאת אתכם, לא מורידה אתכם. אתם לא מאשרים יותר משתי שניות להיות ברגש שלא משרת אתכם. תצפו בדברים שמעצימים אתכם. תחלקו דברים שמעצימים אתכם. תתעדכנו כרגע מה הכי טוב לקחת, לבלוע, לאכול ולשתות, ומתי? בכדי שיעצים אתכם, ייתן לכם תנופה ביוכימית, שהיא הורמונלית, שהיא חיסונית, שהיא גופנית, שהיא מנטלית, נפשית, רגשית, מנטלית, אמרתי, רוחנית. זה הזמן שלנו, כל אחד אינדיבידואל.
זה הזמן שלנו כקולקטיב, עם ישראל, על כל גווניו, על כל גווניו, אין מחלוקת, אין פילוג, להתעצם, לתמוך אחד בשני, לא רק עכשיו, ולהוות דוגמה אדירה לאלה שיושבים למעלה ומנהלים לכאורה את העניינים. להראות להם את העוצמה האישית כדוגמה אישית שלנו, שלא מתרחשת באלה שאמורים לנהל את העניינים. אז אנחנו מלמטה נכוון את הלמעלה, ואז הלמעלה הזה לא תהיה לו ברירה, אלא להתכוונן בעוצמה לפי הלמטה. מברך את כולכם בכל טובו של העולם הזה, בכל רגע אתם מבורכים. זאת לא בקשה או תפילה או מחשבה לאמן, אלא זה מה שהולך להתרחש לנו. אנחנו מבורכים. תודה רבה לכם. דוקטור דרימר, אין לי מילים, אתה יודע, אבל לי תמיד אין מילים אחרי שאני שומעת אותך. אז אני חושבת שאני מדברת לא רק בשמי, זה היה סשן מלא בהשראה ומעצים מעין כמוהו, ואני בטוחה שגם חידשת פה דברים לחלק מהאנשים. ואני רוצה לשאול אותך שאלה, שאני אמנם לא רואה אותה בצ'אט, אבל אני בטוחה שהיא עוברת פה בראש של חלק ניכר מהאנשים. ומה אם אני לא מצליח? טוב ויפה, הגישה הזאת עושה שכל. זה נורא נורא ברור מאיזה מקום זה מגיע לרובנו. ומה אם אני לא מצליח? אילו כלים אתה יכול לתת לאנשים בבית שלהם, בזמן אמת, בשיא הסטרס, בין אם זה כי יש אזעקה וזה מפעיל אותם, בין אם זה כי כל דבר אחר לוחץ שם על איזשהו טריגר. אני לא מצליח עכשיו לעשות מה שהוא אמר לי. איך אני עושה? הדבר הראשון הוא להוציא מהלקסיקון שלנו את המושג אני לא מצליח, אני לא מצליחה, אני לא יכול, אני לא יכולה, אני לא מסוגל, אני לא מסוגלת. לא קיים בלקסיקון. דבר שני, בכל רגע נתון אתם נמצאים בבחינה אישית להתפתחות שלכם ומבחינה קולקטיבית, ארצית, מדינתית של העם שלנו. אנחנו נמצאים במבחנים כל הזמן, כל החיים שלנו הולכים במבחן, והמבחן הוא העיקרי, מספר אחד, זה לטפס לרמות תודעה של אדם, שהוא הדבר הכי קרוב לאלוהות. אבל הוא לא מתנהג כך, אנחנו לא מתנהגים ככה. אנחנו מרשים לחולשותיו של האדם, לנהל אותנו, לנהל אותו. הדבר הראשון, שאתם מזהים, שהסביבה מכתיבה לכם התנהלות והתנהגות, רגש, תחושה, אני לא מאשר 5 פעמים. כשאתם עושים את זה 5 פעמים מינימום, המוח חייב להחליף מוד ממצב התנהגותי מסוים למצב התנהגותי אחר. ואחרי שבין 5 פעמים ל7 פעמים, אתם אומרים, אני לא מאשר, אני לא מאשר את הרגש הזה, אני לא מאשר את החרדה הזאת, אני לא מאשר את הפחד הזה, אני לא מאשרת את הדיכאון הזה, אני לא מאשרת את העצב הזה, אני לא מאשר, אני לא מאשרת, המוח עושה סוויץ'. הוא בולם את המהלך שמייצר רגש, תחושה ומערך הורמונלי וגלים מוחי, שמאשרים את ההתנהגות הלא נכונה שלנו. זה חודל. הדבר השני שאתם מכינים מראש, זה איזו מחשבה אני שם או שם עכשיו, אחרי שלא אישרתי. המחשבה הבאה שאני שם, זה אני מודה על, ואני שם 5 דברים שאני מודה עליהם. על הילדים המדהימים שלי, על הצבא הנפלא שלי, על אשתי הנהדרת, על הבן זוג שלי הנהדר, על משהו נהדר שיש לי בחיים, וכאן המוח משנה גלי מוח מבית הגבוהים לבית הנמוכים, ואז הוא משנה את ההורמונים שמשנים את הרגש, שמשנים את התחושה. ואתם מתחילים להתאמן בלחזור, זה לא יקרה לכם בפעם אחת, זה לא יקרה לכם מכה אחת. אני רואה את האנשים סביבי שהיו אזעקות, איך הם רצים ומסתכלים עליי, הם רואים אותי יושב, הם אומרים לי, בלי לה, צריך לרוץ. מבינים,
החמאס הזה, הממשלה שלנו, המדיה, ההתרחשות, לא תנהל אותנו. לא תנהל אותנו. אנחנו לא נגיב אליה כמו כלבים שרצים אחרי אוטו שכל פעם שאוטו עובר. בשום פנים ואופן לא. אלא אם כן זה למבורגיני או פרארי, כן? אני חושבת שהמפתח העיקרי בתוך מה שאמרת עכשיו, זה שצריך לתרגל את זה. שזה לא איזה הוקוס פוקוס. הדרימר הזה נראה כל כך בטוח בעצמו, יש לו עוגן, יש לו נוכחות, עכשיו אני אעשה כאילו אני הוא וזה מה שיהיה. זה לא בשנייה קורה. זה כן fake it till you make it קצת, נכון? המקום הזה של להגיד אני לא מאשרת מה שעולה בי עכשיו באופן שאני לא שולטת בו ואני מחליפה את זה במחשבה אחרת ואני שמה את הפוקוס שלי על מה שאני בוחרת שיגדל בתוך החיים שלי כי מה ששמים עליו את הפוקוס הוא זה שגדל, אבל זה דורש תרגול, זה דורש אימון לפעמים לא סתם יומיומי, לא סתם שעתי, לפעמים דקתי. נכון. וזה, ואני לראיה, דרימר, אני כבר נותנת לך להמשיך, כי זה באמת תופס אותי במקום שאני מאוד בתשוקה לשתף. כי מי כמוך יודע עד כמה באתי ממקום שהוא מאוד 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 נמוך וקורבני וחסר אונים, אבל איך עושים את זה? והתרגול הזה, והמחויבות לעבודה הזאת, עובדים. זה עובד, כמו שריר בחדר כושר. ואני חייב לציין שאת עשית עבודה אדירה בזמן קצר. ואיפה שהיית, לאן שהגעת, זה אדיר. תראו, מותר לפחד, מותר להיות בחרדה. זה חלק מהמסלול הרגשות שלנו. מה שאסור, זה לתת לזה להישאר הרבה זמן, ויותר מזה, אסור לנו להתנהל מתוך הפחד הזה, מהחרדה הזאת, בשום פנים ואופן. ההתנהלות תהיה ממקום מזוכח, של אוקיי, איך אני פועל או פועלת בזמן הזה, למרות המצב שיש סביבי, שהוא לא בשליטתי, טיל הוא לא בשליטתי. פנדמיה היא לא בשליטתית, אבל איך אני אנהג בתוך התהליך הזה? האם מפחד והובלה של אחרים אותי, או האם מפיקחון רב, ואני מוביל את עצמי? כל אסון, כל דבר שמתרחש בעולמנו, הוא מופיע לנו כאסון, כדבר רע, הוא בעצם נועד בעבורנו ללמד את עצמנו, להתפתח ממנו לשלב התודעתי הבא. אז כל מה שקורה לנו, היו לנו אין סוף הגליות. לפני הגליות היו שחיתות אמיתיות, היו פלישות, כבישות, היו כבשו אותנו אין סוף פעמים. אחרי זה היו פרוגרומים, אינקוויזיציה, תואה. ואנחנו נמצאים בשלב הבא של זה. אנחנו נמצאים אחרי כמה מלחמות, בשלב הבא של זה. יש לנו המון הרוגים בזמן אפס, המון חטופים שלא היה לנו אי פעם. כל זה נועד להביא אותנו לרמה תודעתית הבאה שלנו, ביכולת העוצמתית שלנו כאינדיבידואל וכעם. אז אנחנו מתרגלים את זה כאינדיבידואל, ושימו לב, יותר קל לנו להתרגל את זה כעם. אנחנו עוזרים אחד לשני, אנחנו נותנים אחד לשני, מבשלים, שומרים, רצים לחיילים, עושים דברים כעם. אבל אנחנו צריכים לאמן את עצמנו, כמו שרוני אמרה, בכל שנייה של היום, איך אני אגיב למה שאני אראה, איך אני אגיב למה שאני אשמע, איך אני אגיב למה שאני בוחר במצב הזה, להעצים את עצמי ואת העם שלי. ולא להתנהל כמו פרי שמריח דם ותוקף מיד גם זה את הצאצא שלו. אנחנו גמרנו להגיב. אנחנו קולטים, מפנימים, מתרגמים, ורק אז פועלים. וכאן, כשאתה חושב או חושבת שאתה לא בשליטה על החרדה או על פחד שפתאום באים, אתה כן, ואת כן. הבנתי, ראיתי, שמעתי, אני עכשיו מנהל את זה בשקט, מפסיק את התהליך של הפחד והחרדה מיד, ומנהל את זה מהאומץ, גבורה, העזה והיכולת שלי עכשיו, כי לשם אני מפתח ומפתחת את עצמי, עכשיו.
תפנימו את זה, אל תיתנו לזה לצאת מה-DNA שלכם. אתם אדירים. תודה רבה. אתה אדיר, ולפני שאני משחררת אותך ועוברים לחלק הבא, אני רוצה להתייחס לכמה דברים שעלו פה בצ'אט שאני חושבת שדורשים דיוק. שואלים אותך, רגע, לא הבנו, מה, ללכת למרחב מוגן זה לא בסדר? זה אומר שאני נותן למשהו לנהל אותי? כי אמרת שבעצם אתה לא רץ לשום מקום, ואני חושבת שזה מצריך איזשהו חידוד, כי חס וחלילה לא רמזת, ואני יודעת כי אני מכירה אותך, שאסור להיכנס למרחב מוגן. אני חושבת, ותקן אותי אם אני טועה, שזה יושב על המקום של הידיעה הברורה שמה שצריך לקרות לי, יקרה לי. ובחירת הנשמה שלי הוא דבר כל כך עמוק, שאם יצטרך לתפוס אותי, תלו, יתפוס אותי בממד או לא בממד. אם אני צריך ללכת, אני אלך, ושום דבר שאני אעשה לא ימנע את הזמן המדויק שבו בן אדם צריך ללכת. ואם אני לא, כנראה שהכל בסדר. אני רוצה לקחת אחריות כאן. קיבלתי טלפון מבחור שרץ לממד והתגלגל מתשע מדרגות ושבר את כל הצלעות ואת הגב. אוקיי, יש לכם ממד, לכו בשקט, בכיף, כנסו לממד, תבלו שם, תשחקו שם, תהנו. יש לכם מרחב מוגן, כנסו אליו לא באטרף. כנסו, כל חולף, צאו משם. גם זכותכם וגם חובתכם. לא מהפחד. לא מהנתינה של הצד השני לנהל אותנו, לגרום לנו להיכנס לאנשים ביטלו את החיים שלהם. בשקט, באומץ, ברוגע, בהבנה שלא מנהלים אתכם ועושים לכם את החיים. הנה מה אתה כותב פה, שזו הידיעה שאני תמיד שמורה ומוגנת, שאנחנו בעצם ישויות אינסופיות ואנחנו שמורים ומוגנים בכל מקום. לחלוטין, אמת. וגם על זה צריך להתאמן דרך אגב, להיכנס לתוך התודעה הזו ולהתחיל גם לתרגם את זה לתוך התחושה. זה כאן, זאת הנקודה הזאת כאן, היא בעצם לטפס לרמות תודעתיות של מהו האדם. שהאדם הוא איזשהו נשמה נצחית שבעצם שואלת גוף, שואלת עם א' גוף, לעבור תהליך אנושי, לפתח אותו בתהליך הזה, וכאשר אנחנו עוזבים, לעזוב ברמה הכי גבוהה שיכולנו לצבור. אנחנו לא באמת עוזבים. בדיוק כך. בעצם מה שאתה אומר זה שאנחנו לא ישות אנושית במסע רוחני, אנחנו ישות רוחנית במסע אנושי. לגמרי, בדיוק ככה. אנחנו ישות רדרית, רדת תדר, אנרגיה, חותם אנושי אנרגטי קוסמי, שלוקח גוף. זה כמו שנהג לוקח את הרכב, אחר כך הוא משאיר את הרכב ומשיך הלאה. הרכב הבא. לגמרי. דוקטור דרימר, לדעתי אנחנו יכולים עוד שעות, ואנחנו נעצור כאן כדי לאפשר גם לרון יפה המופלא לתת את הסשן שלו. אני רוצה להודות לך באמת על סשן מעורר השראה וממלא בעוצמות ובכוח. תודה רבה לך, איש יקר ואהוב. תודה לכם. טוב, אז המרצה הבא שלנו, כבר גיליתי לכם מי הוא, הוא נטורופט בכיר. והוא מומחה לרפואה פונקציונלית, והוא מומחה לתוספי תזונה, ויש לו המון המון כובעים, גם ברפואה סינית, ותואר בביוכימיה, והוא אנציקלופדיה מהלכת, והוא מורה מחונן ומרצה מחונן, ואחד האנשים הכי צנועים שפגשתי בחיים שלי, ותמיד יש לי נטייה להביך אותו יתר על המידה, למרות שממש מגיע לו, ואני רוצה להזמין את רון יפה המקסים לסשן הבא. תודה, תודה רוני, תודה דרימר, תודה לכולכם, ואני יודע שזה לא פשוט בימים האלה, כל המצב הזה, ואני רוצה עכשיו לקחת כל המידע המדהים הזה שנתן לנו דוקטור דרימר, אני רוצה לקחת אותו לכיוון אחר, באמת להביא לפה את כל נושא התזונה, בסופו של דבר, אתם יודעים, הגוף שלנו זה חשוב כמובן באיזה תדר אנחנו, באיזה רדר אנחנו, ובאיזה מצב אנרגטי אנחנו ובמצב הנפשי שלנו, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו לא נספק לגוף שלנו את מה שהוא צריך, אם אנחנו לא ניתן לו את חומרי הגלם שהוא צריך, הוא לא יתפקד בצורה אופטימלית. ואנחנו רואים אנשים במצבים האלה, בתקופה הזאת, שהפסיקו לאכול, או שאוכלים יותר מדי, או שאוכלים פחות מדי, או שכל מיני שינויים, וחושבים שזה המצב, ואין ברירה, וכרגע זה מה יש, ו...
אני כל כך בלחץ וכל כך בסטרס, אז אני אוכל כל מה שיש ולא ידאג לבריאות שלי, אבל תזכרו, אנחנו לא יכולים לעזור לאף אחד אחר אם אנחנו לא דואגים גם לעצמנו, גם ברמה הנפשית והרגשית וגם הפיזית הגשמית. אז באמת אני היום רוצה להתמקד יותר באמת בצד הפיזי, בצד הגשמי, זה התחום שלי, אני עוסק בתזונה כבר כמעט 28 שנה, וחשבתי גם כי לפני שהכנתי את המצגת של ההרצאה הזאת, יש פה גם הרבה חבר'ה שכבר למדו אצלי, תלמידים שלי שמעו כבר הרצאות, מה כבר אפשר עוד לחדש, או מה כבר אפשר עוד להגיד, או מה כבר אפשר, כבר הכל אמרתי, וכבר הכל שמעו, וכבר הכל דיברתי בעבר, אבל בכל זאת, אחד הנושאים שאני התחלתי לחקור, אני טיפוס גם כן שכל הזמן מחפש עוד, ומחפש לחקור, ומחפש לחפש, אז אחד מהנושאים שאני תכף אדבר עליהם היום קצת, הוא נושא שלא כל כך מוכר בעולם הרפואה בכלל, או בעולם התזונה בפרט, שעוד מעט אני אזכיר, אבל בוא ככה, אני אעלה רגע את המצגת שלי, ונתחיל, וגם המצגת שלי כמובן, לכם, לשימושכם, לכל מה שאתם רוצים, ובעצם, מה אנחנו רוצים בעצם לעשות? כולם עושים היום, מדברים על הרצאות, ועושים זה, איך להתמודד עם סטרס, איך להתמודד עם חרדה, איך להתמודד עם כל מיני דברים ועם כל מיני מצבים, באמת יש המון דברים משובחים וטובים ואיכותיים ואיכותיים. קודם כל בוא נתחיל מזה שבכלל, סיטואציה של סטרס זה דבר חיובי, סטרס זה דבר טוב, אם אנחנו לא היינו נכנסים לסטרס, אנחנו היינו מתים בעצם, כי סטרס גורם לנו לנוע, סטרס גורם לנו לפעול, סטרס מזיז אותנו מנקודות של קיבעון, גם ברמה הרגשית, גם ברמה נפשית, גם ברמה המקצועית אפילו, אם אנחנו לא נכנסים לסטרס, אפילו אתם יודעים, יש סטרסים, כל מיני סוגים של סטרס, בסופו של דבר סטרס הוא דבר חיובי, מתי הוא מתחיל להיות בעייתי? שבעצם אני לא מצליח להתמודד איתו כמו שצריך, אני לא יודע להשתמש בו או לנצל אותו, נקרא לזה למטרה חיובית, הסטרס מנהל אותי, קצת כמו שדוקטור דרימר דיבר עליו, האם הסיטואציה מנהלת אותי או אני מנהל את הסיטואציה. ואני גם לא אוהב את המילה לנהל סטרס, אנחנו לא צריכים לנהל סטרס, אנחנו צריכים לחיות עם סטרס ביחד, סטרס תמיד יהיה שם, תמיד קיים, לא ילך לשום מקום, בין אם זה עכשיו מלחמה, מחר זה יהיה, לא יודע מה, איזשהו קורונה, חס וחלילה, ועוד יומיים יהיה איזשהו זיהום אחר או משהו אחר, תמיד יש משהו לדאוג לו. אז מה שאני רוצה היום לדבר זה בעצם על הסיבות וההשפעות של תזונה על היכולת שלנו בעצם להתמודד עם סטרס ולתפקד מה שנקרא יד ביד עם הסטרס בצורה יותר אופטימלית ואולי קצת לשנות הרגלים בתוך זה. אז כמו שאמרתי סטרס קיים אצל כולם, משפיע על כולנו לאורך כל חיינו וכל הזמן. כשאנחנו מדברים על סטרס, הרבה פעמים אנחנו מקשרים אליו סימפטומים כמו חרדה או דיכאון, שאתם יודעים, כל אחד, כולם כמעט יודעים מה זה דיכאון ומה זה חרדה, ואני מניח שמרבית האנשים סבלו מזה בזמן זה או אחר, ברמות קלות, לא כולם ברמה קלינית קיצונית, אלא בכל מיני דרגות, וצריך לזכור עוד פעם, דיכאון, חרדה, סטרס, כמובן שיש מלמעלה, יש סיבה פסיכולוגית, סיבה נפשית, משהו קורה לי בחיים, שוב, עכשיו יש מלחמה, אחר כך יש כל מיני דברים אחרים, יש את האלמנטים הנפשיים. האלמנטים הנפשיים דורשים טיפול נפשי, רגשי, רוחני, אנרגטי, כל דבר אחר, שיכול לטפל בעניינים הרגשיים. ותמיד אנחנו צריכים לזכור, אמנם אני נורא מתמקד, אני טיפוס של כימיה ושל מדע, ואני מתמקד יותר בצד הפיזי והפיזיולוגיה, אבל צריך לזכור שאנחנו גוף נפש, זה לא עובד בנפרד, הכל קשור אחד בשני, אבל כרגע נשים את הנפש בצד, לא מתעלם ממנה, היא חשובה מאוד ואפילו יותר, אבל נסתכל רגע על הגוף. מה יכול להיות הסיבה שהגוף שלי לא מצליח להתמודד עם סטרס בצורה יעילה? ויש כמה מערכות, יש חומרים שנקראים מוליכים מצביעים, יש בלוטות שעוזרות לנו להתמודד עם הלחץ הזה, וכל הדברים האלה בעצם צריכים חומרי גלם בשביל לתפקד. אז אם אני לא אוכל כמו שצריך, תכף נדבר מה זה תזונה לקויה ומה צריך לאכול. אם יש לי חסרים תזונתיים, אני יכול לאכול את הכל, אבל דברים לא נספגים, או לצורך העניין, אני עכשיו בסטרס, אני צריך יותר ממשהו מסוים. יש עניין של בלוטת אדרנל שאני עוד מעט נדבר עליה, הפרעות בהורמונים אחרים, לפעמים אנשים אוכלים בריא ועושים הכל, וגם כן, שוב, מה זה בריא זה גם שאלה שתכף נדבר עליה, ובכל זאת הם סובלים מחרדות, מדיכאון, מחוסר יכולת להתמודד עם המצב. חוסר איזון בחיידקי המעיים, מתכות ופרדות ורעלים,
ואי סבילות להיסטמין, שדווקא על זה אני הולך להתעמק היום קצת יותר. כמובן שאני לא אדבר על הכל בהרחבה, אני אתן לכם ממש טעימה מקצת מחלק מהדברים, תלוי בזמן שלנו ובהספק שלנו, אפשר עוד להרחיב את זה לעוד, יש גם סיבות נוספות שקשורות בגנטיקה ותהליכים נוספים שקורים בגוף שלנו, אבל נעזוב את זה כרגע להרצאה אחרת. נדבר על כמה מהדברים העיקריים. אז קודם כל אמרתי תזונה לקויה. אז מה אנחנו צריכים לאכול? קודם כל כולם יודעים, כמו שרואים פה בתמונה, בין הדונאט לבין הירקות והפירות, כל מה שצריך לאכול זה לאכול אוכל אמיתי, אוכל בריא. להוציא מהתפריט שלכם, ילדים של יהודים, שני עקרונות בסיסיים אחידים לכל שיטות התזונה שקיימות בעולם, אחד זה להוריד את הסוכר הלבן וכל המזונות הלבנים, שתיים זה להוריד מזון מתועס. אחר כך על כל שאר הדברים אפשר עוד להתבקח, האם כן לאכול בשר, לא לאכול בשר, האם כן לאכול מוצרי חלב, לא לאכול מוצרי חלב, וכמו שאמר גם דוקטור דרימר, שבן אדם מגיע עם יומן תזונה אליו לקליניקה, והוא ראה שהוא בעצם לא עושה את הדברים הנכונים, למרות שהוא חושב שהוא עושה דברים נכונים. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין בכלל למה אנחנו אוכלים. אנחנו אוכלים, אנחנו בשביל ליהנות, אז כן, צריך ליהנות מהחיים, ואוכל בריא לא חייב להיות לא טעים, כן? וגם מיתוס. אבל חלק קטן מהתזונה שלנו משמשת אותנו לצורך אנרגיה, אם אני צריך רק אנרגיה מהתזונה, אז אני לא צריך לאכול בריא, אני יכול לאכול חתיכת עוגה או מקופלת, ואני ארגיש אנרגיה מספיק. אבל מרבית האכילה שלנו משמשת בשביל לגוף שלנו, בשביל לבנות את הגוף, בשביל לבנות תאים, בשביל לבצע תהליכים. ומה שהגוף שלנו צריך, או מה שהתאים בגוף שלנו, אותם תאים, אותם חלקים קטנים שנמצאים בגוף שלנו, שמרכיבים את הגוף שנקרא, כרגע הגוף שלי זה רון יפה, אנשים אחרים, כל אחד הגוף שלו, אבל כולנו עשויים בעצם מהרבה שומן, חלבון, וכמובן הרבה מאוד מים, ועוד כל מיני דברים קטנים שאחראים על הבנייה הזאת. תחשבו שהגוף שלנו זה כמו אתר בנייה, שכל הזמן יש כל מיני חלקים ובונים, כמו מפעל יותר מאשר אתר בנייה. יש כל הזמן חלקים זזים וחלקים שנעים כל הזמן, והם צריכים לעבוד כולם בצורה יעילה, ושוב, אם לא יהיה לי מספיק מלט ולבנים לבניין, אם לא יהיה לי מספיק שמן למנוע של האוטו, אם לא יהיה לי מספיק חומר גלם לייצור משהו במפעל, אז המפעל הזה לא לייצר את הדברים. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה חלבונים. אני יודע שאנחנו בסטרס, אין לנו זמן, אין לנו חשק, עכשיו להתחיל לעשות בשר, להתחיל לעשות ביצה, לאכול דג, או אם אני טבעוני, לאכול מנה מבושלת יותר של חלבון, יותר קל ללכת ולאכול לחמניה עם שוקולד, או משהו בסגנון הזה, קל, פשוט וזמין. אבל בסופו של דבר חלבון הוא הבסיס העיקרי לבריאות הנפשית שלנו. חלבון הוא הבסיס העיקרי לבריאות של כולנו, בכל מקרה, בכל קשר. ורובנו לא אוכלים מספיק חלבונים. אם אין לי מספיק חלבונים, אין לי חומרי גלם, אין לי חומרי גלם, אין לי מצב רוח, אין לי מצב רוח, אני עצבני, וכך הלאה וכך הלאה. אז חלבון, בעצם כולם יודעים מה זה חלבון, או שלא כולם יודעים, חלבון זה בעצם מרכיב עיקרי במזון. המקור העשיר ביותר לחלבונים זה כמובן מזונות מן החי, אבל לא חייבים, אפשר גם לקבל מהצומח, על ידי שילוב של דגן וקטניה, על ידי שילוב של אגוזים וגרעינים, על ידי שילוב של ירקות מסוימים, אנחנו עדיין יכולים לקבל חלבונים, ומהניסיון שלי עם, גם עם אלפי מטופלים שהיו במהלך השנים, כשעשיתי להם בדיקות לחסרים תזונתיים, אנחנו רואים שמרבית האנשים חסר להם חלבונים בתפריט, חסר להם חלבונים בגוף. כשאתה מסתכל על התפריט שלהם, אתה רואה שהם גם לא אוכלים מספיק חלבון. החלק האחר שכן אוכל מספיק חלבון, הוא פשוט לא סופג אותו. עכשיו, חלבונים בעצם מורכבים מחומרים שנקראים חומצות אמינו, זה הבני בניין של חלבון, ובשביל המצב רוח שלנו אנחנו צריכים שניים עיקריות, אחד נקרא טריפטופן, שהיא חומצת אמינו שמייצרת חומר שנקרא סרוטונין, חומר מן סוג של חומר כזה שמגיע למוח ועושה לי הרגשה טובה, מצב רוח טוב, היא נמצאת, כמו שאמרנו, יש לה גם מקורות מהחי וגם מקורות מהצומח, ויש לכם כמה נתונים קצת על כמה צריך טריפטופן ביום. שוב, רוב האנשים לא צורכים מספיק, ואם אין לי מספיק, אז יש לי פחות סרוטונין. מי שלא מכיר את המילה סרוטונין, סרוטונין זה מה שעושה לנו בעצם הרגשה טובה, הנאה, מצב רוח. הרבה מהתרופות הפסיכיאטריות שבעצם עובדות על דיכאון, עובדות על המנגנון של הסרוטונין. שוב, זה לא רק, אבל זה אחת מהדברים. גם זה אנחנו רואים אצל הרבה מאוד אנשים חסר.
חומצת אמינו נוספת, זה כאילו המלצות כלליות מבחינת חלבון, חומצת אמינו נוספת זה חומצת אמינו שנקרא טירוזין, שמעלה חומר שנקרא דופמין, כן, אני פחות אתעמק כרגע על כל המונחים המקצועיים יותר, אבל תזכרו, בעצם יש, חוץ מהסרטונין שעוזר לנו מצב רוח, יש לנו חומר אחר שנקרא דופמין, שקשור לריכוז שלנו, לרוגע שלנו, ליכולת שלנו להתפקס בדברים, וכדי לייצר את זה, אנחנו צריכים גם כן חלבונים. אם חסר לי דופמין, אז אני יותר חרד, חלש, קושי שלי להתרכז, אני לא מסוגל להתמודד עם דברים, יש לי חוסר במוטיבציה לעשות דברים, ואני כמובן עייף מאוד, זה אחד מהסימפטומים של סטרס, אנשים סובלים מעייפות קיצונית. במצבים קיצוניים יותר זה גם מקושר למחלת הפרקינסון ומחלות נוספות, וכמו שאמרתי, החומר גלם של החלבון בעצם שמייצר את אותו חומר, זה טירוזין שנמצא, כמו שיש לכם ברשימה שלמה, אני לא אחזור עליה, שבעצם אומרת מה זה נמצא בכל דבר. אבל חומצת אמינו היא בסיס, כמו שאמרנו, לחומרים נוספים בגוף. אני יודע שזה קצת מונחים, יש כאלה שאמרו לי, אני מדבר יותר מדי כימיה ולא עברית, אז בואו נדבר בעברית פשוטה. כדי שהגוף שלנו ירגיש טוב, כדי שאנחנו נרגיש טוב ונהיה מסוגלים להתרכז, וכדי שאנחנו לא נסבול מחרדה ולא נסבול מדיכאון, אנחנו צריכים לצרוך מספיק חלבון בתזונה שלנו. החלבון, שוב, מה שיש בביצים, מה שיש בבשר, נותן לי בעצם חומרים שיעזרו למוח שלי לעבוד יותר טוב ולהרגיש יותר טוב. זה יותר פשוט, ותוך הזה יש שמות מסוימים, מי שרוצה לדעת קצת יותר את ההרכב, אז רשום לכם את זה. דבר שני, זה שומן. שומן זה המרכיב השני החשוב ביותר בתזונה שלנו, וגם זה אנחנו לא אוכלים הרבה. שוב, בתכלס, עוד פעם, הנטייה שלנו ברוב המקרים, שאנחנו בסטרס, בלחץ, בחרדות, זה ללכת לפחמימות. פחמימות הן מנחמות, פחמימות הן מרגיעות, פחמימות עושות לי טוב, פחמימות הן החבר הכי טוב שלי. אבל בסופו של דבר, פחמימות ייתנו לי קצת אנרגיה אולי, ואולי ישפרו לי את המצב רוח לאורך באופן זמני, אבל בסופו של דבר, הם לא יתרמו לי לאורך זמן. והפחמימות האלה, פחמימות זה לחם, זה פסטות, זה עוגות, זה עוגיות, זה אורז, הרבה דברים. כן, אני לא נגד פחמימות באופן מוחלט, יש מקרים שצריך אותם, ותלוי איזה, אבל כל הסוכרים הפשוטים האלה, כל הממתקים האלה, לא צריך, כי שוב, אמרתי, בשביל שהמכונה הזאת, שנקראת הגוף שלנו, תפעל, אנחנו צריכים לתת לחומרי חומרי גלם ספציפי. זה כמו שאם האוטו שלי נוסע על בנזין, ואני אמלא בו סולר, הוא לא ייסע, נכון? אז אם אני לא אתן לגוף שלי את מה שהוא צריך, אז אנחנו בעצם לא נתפקד. ולכן אנחנו צריכים לתת לו גם חלבונים וגם שומנים, יש פחד, יש מה שנקרא פטופוביה, כן? לא אני המצאתי את זה, זה קיים. פטופוביה זה לא פחד משמנים, כן? זה פחד אחר, זה פחד משומנים, כן? אנשים מפחדים משומן. אנשים שמעו לפני שנים, היה הרצאות שדיברו על זה ששומן משמין. אז נכון, אם תאכל הרבה שומן זה ישמין, אבל בסופו של דבר גילו, וכל אנשי הקטוגני יסכימו איתי והדיאטות העתירות שומן, אנשים יורדים במשקל, דווקא כשאוכלים יותר שומן. זה קשור בניצול של הגוף את אותו שומן. אז לכן צריך, אמרתי, דבר ראשון שצריך לתת בתזונה זה חלבון, שיכול להיות מהחי או מהצומח, דבר שני זה שומנים, כמו שמן זית, שמן קוקוס, וכמובן מהמוצרים מן החי, ודברים נוספים. אז השומנים הם בעצם החומר השני בגוף אחרי מים לאחר על חשיבות, וגם השומן של הגוף הוא עוזר להוליך דברים, להוביל דברים, ומרגיע לנו את מערכת העצבים. אז לסיכום, מה צריך לאכול? להוריד את כל הזבל, להכניס את כל הדברים הטובים, הרבה ירקות, הרבה פירות, הרבה חלבונים, הרבה שומנים טובים. ומישהו פה שאל, ראיתי מישהו שאל, איך אני יודע אם הגוף שלי סופג כמו שצריך או לא? אז זה מתחלק לשניים, צריך להסתכל מה אתה אוכל או מה את אוכלת, ואפשר להסתכל על בדיקות דם, ונתתי לכם פה רשימה של מדדים מסוימים בבדיקות דם, שהם בתוך הנורמה של קופת החולים, אבל ברמות נמוכות, הם מעידות בעצם על חסר של ויטמין או מינרל מסוים,
ולכן אני יכול דרך הבדיקות דם האלה לדעת אם חסר. ישנה אפשרות גם לעשות בדיקות יותר מתקדמות, כדי לראות מה קורה בתוך הגוף, בתוך הרקמות, בתוך התאים, בדיקות באופן פרטי. אז מרבית האנשים לא אוכלים מספיק חלבון, לא אוכלים מספיק ויטמינים, לא אוכלים מספיק שומנים, ולכן אנחנו נעזרים בתוספי תזונה. זה נכון, אבל עוד פעם אני אומר, תכף אנחנו נדבר על קפה וקפאין, כי זה נקודה חשובה. אנחנו נעזרים בתוספי תזונה. נכון שאנחנו מדברים הרבה על תוספי תזונה, וגם המיזם שאנחנו חלק ממנו מדבר הרבה על תוספי תזונה, אבל צריך לזכור, תוספי תזונה, הגדרה שלהם זה תוסף לתזונה, זה לא במקום אוכל. אז יש לנו כמה תוספי תזונה טובים. אחד מהתוספים שאני משתמש בהם הרבה בקליניקה שלי, במיוחד לחלבון, שזה הדבר הראשון שחסר להרבה מאוד אנשים, זה הפקת חלבון, הפיור נורי, שאני בעצמי משתמש בה. זה הפקת חלבון שהוא חלבון אפונה, מאוזן, וללא ממתיקים מלאכותיים, וללא חומרי טעם, וללא כל מיני חומרים מזיקים, כמו הרבה הפקות חלבון שיש בשוק. והיתרון בהפקת חלבון הזאת היא שהיא גם משולבת עם ויטמינים ועם מינרלים, שגם משפרים את הספיגה, וגם נותנים לנו בעצם הרבה מהדברים שהם חסרים, והם יכולים להיות עוד עזר לכל התהליך הזה. אז מוצר הראשון שאני ככה מאוד מאוד ממליץ, כדי לתת לגוף שלנו את חומרי הגלם החיוניים, זה ה-Pure Nourish, שזה הפקת חלבון. עוד דברים שיכולים לעזור לי להשלים קצת את הערכים התזונתיים ולשמור על הגוף שלי, זה הפקת רניו, שמכילה גם תערובת של מספר חומצות אמינו, שעוזרות לי לאנרגיה ולעייפות, ונותנות לי גם עובדי חמצון, שזה חומרים שבעצם עוזרים למנוע נזקים של רעלים על הגוף, וגם פה זה בא בסקיות קטנות, אפשר להרבב את זה עם מים ולשתות, זה נותן לאנרגיה והשלמה תזונתית מאוד מאוד טובה, וגם תערובת, יש פה כמה חומצות אמינו, שזה החלבונים בעצם, ויטמינים, יש לנו מרכיבים שגם עוזרים להרגיע ועוזרים לחדש את האור, עוד איזושהי תמיכה תזונתית, גם כן עשירה בין עובדי חמצון וצמח שנקרא אשווגנדה. אשווגנדה זה צמח שמגיע מרפואה ההודית, שעוזר בעצם להתמודדות עם סטרס יותר טובה. ולכן זה עוזר לנו גם לזיכרון, וגם לריכוז, וגם מרגיע אותנו, וגם עוזר לנו למערכת העיכול ולמערכת העצבים. כל ההפקות האלה, היתרון בהפקות האלה, שזה פשוט, זה לא תוסף, נגיד, לבלוע כדורים, זה לקחת משהו, להרבב עם מים ולשתות בתור שייק ונגמר הסיפור. אז זה דבר נוסף שאני מאוד ממליץ, קודם כל, לתת לגוף את התזונה, את האוכל. כשאני לא נותן לו, אז אנחנו כמובן רואים שאנחנו מתחילים להיות יותר עצבנים, יותר חרדים, וגורם לנו לבעיות נוספות רבות ואחרות. והדבר השני, שעליו רציתי לדבר קצת, שלא דיברתי עליו הרבה בהרצאות, עשיתי לא מזמן הרצאה בחו"ל בנושא הזה, ובכנס הבא של אגודת הנטורופטים הבינלאומית, אני גם הולך להעביר כנס על הנושא הזה, זה אנשים אוכלים בריא, עושים את מה שצריך, ובסופו של דבר הם עדיין לא מרגישים טוב. יכול להיות שיש לך מצב שנקרא אי-סבילות להיסטמין. עכשיו, בקצרה, בלי באמת להיכנס לכל הכימיה של זה, היסטמין, אנחנו שמענו אולי על המונח הזה, את ההקשר של אלרגיות. אלרגיות הוא גורם, כשיש לי אלרגיה, מופרש היסטמין, גורם לי לנזלת, לעיניים דומות, אבל כמו שאתם רואים, מן הסתם אני לא אעבור על כל הדבר הזה, להיסטמין יש השפעה רחבה על כל הגוף, ורמות גבוהות של היסטמין גורמות לחרדה. ולכן, יכול להיות שאני אוכל משהו שאני אלרגי אליו, אבל אני לא באמת אלרגי אליו, אלא אני בעצם, יש לי בעיה שהגוף לא יודע לפרק את ההיסטמין שהוא מייצר לי, ואז בעצם זה גורם לי לחרדה. ואז למשל דברים, הרבה מדברים על זה שכרוב כבוש למשל זה דבר שהוא טוב לבריאות, נכון, זה מעשיר את החיידקים הטובים בגוף, אבל כרוב כבוש הוא גם מזון שהוא מעודד היסטמין, ואז יש לי בעיה בפירוק של ההיסטמין, זה בעיה דרך אגב שכיחה, אז בעצם הכרוב כבוש לא טוב. ולכן בסופו של דבר, הנחיות התזונתיות שלי קשורות בעצם להתאמה אישית, מה מתאים לכל אחד, ואם לא הצלחתם למצוא פתרון, ואתם אוכלים בריא, ועדיין אתם סובלים מדיכאון או חרדה, אולי הבעיה שלכם היא היסטמין, אפשר להבחן את זה באמצעות בדיקת מעבדה מיוחדת, ואפשר לטפל בזה באמצעות השלמה, קודם כל אפשר להבחן את זה גם קצת באמצעות בדיקות דם רגילות, ואפשר לטפל בזה באמצעות השלמה של חומרי גלם,
כמו שיש לנו באופטימל M, שזה בעצם מולטי מינרל, אבל אחד מהמרכיבים בתוך האופטימל M הוא חומר שנקרא קוורצטין, שהוא אנטי-היסטמין. מעבר לזה, שאם תסתכלו על השקף הזה, מי שירצה אחר כך להתעמק בו קצת יותר בכימיה שלו, תראו הרבה ויטמינים ומינרלים שהם חשובים בשביל לפרק את ההיסטמין הזה מהגוף, ואני אגלה לכם סוד, מהניסיון שלי, אני כרגע בתהליך של מחקר קליני על הנושא הזה, ואנחנו רואים שיש לנו בערך 35% מהאוכלוסייה סובלת מאי סבילות להיסטמין. הבדיקה נקראת אי סבילות להיסטמין, הבדיקה המעבדה מתקדמת, ככה היא נקראת, ואפשר להסתכל על בדיקות הדם דרך חלק מהמדדים הרגילים, וגם כן לראות אם יש בעיה של אי סבילות להיסטמין. שוב, זה הרבה יותר מורכב מזה, אני כרגע לא אכנס לעומק של כל הדברים האלה. עוד מוצר ככה שאני מאוד ממליץ עליו שיכול לעזור לנו עם הדבר הזה, זה המוח, שגם כן מעלה לנו את החיוניות בגוף, אין לנו אנרגיה, אבל יש בו הרבה מאוד רכיבים שעוזרים גם כן להתמודדות עם האיסטמין והיסטמין. זה, אני מניח, דבר שלא ידעתם על המוח, למי שכן משתמש בו ומכיר אותו. אי סבילות להיסטמין לא נגרמת מחוסר באינזימי עיכול, זה לא נכון. אי סבילות להיסטמין נגרמת מחוסר באינזים שמפרק היסטמין. הוא לא אינזים עיכול, הוא אינזים מטבולי. כן? אינזימי עיכול זה אינזימים שמפרקים מזון. למשל, יש אינזימים שמפרקים חלבון, יש אינזימים שמפרקים שומן, מפרקים מחנמות, למי שלא יודע. יש אינזים ספציפי, הוא נקרא DAO, שהוא מפרק את ההיסטמין. והדבר השלישי שאני רוצה עוד להספיק היום לדבר עליו, יש עוד הרבה דברים, כמו שאמרתי, אפשר להרחיק פה להרצאות של קורס שלם, אבל אני רוצה להספיק על עוד דבר אחד שהוא גם מאוד מאוד שכיח בהקשר של עיקרון חרדה, התמודדות עם סטרס, זה כמובן בלוטת האדרנל שלנו. בלוטת האדרנל היא הבלוטה שאחראית על התפקוד שלנו בזמן לחץ. כשאני נמצא בסטרס מופרש הורמון שנקרא קורטיזול. ההורמון הזה הוא חיוני לחיים שלי, הוא מבסס לי את מערכת החיסון, הוא משפר את תפקוד מערכת העצבים, שהבלוטה מוטשת, אני עייף, אני מוטש, אני עצבני, אני חרד, וזה מצב שהוא מאוד מאוד שכיח, ואז עוד פעם, אני רץ לשתות עוד כוס קפה, אני רץ לשתות עוד, לאכול עוד משהו מתוק, כדי להרגיש קצת יותר אנרגיה, בעצם הקורטיזול שלנו נקראת בלוטת האדרנל, זה בעצם, זה הבלוטת יותרת הכליה, נמצאת מעל הכליה. והקורטיזול שלנו משפיע גם כן, כמו שאתם רואים פה, על מגוון רחב של תהליכים בגוף, ומה שמשבש אותו בעיקר זה התזונה שעשירה בסוכר, קפאין, הלקט, רעלים, דברים נוספים. הקורטיזול באופן טבעי, בבוקר שאנחנו קמים הוא גבוה, ואז במהלך היום הוא יורד, עד שבלילה נמוך ואנחנו הולכים לישון. אצל הרבה מאוד אנשים, הגרף של הקורטיזול הולך באופן משובש, זה גורם לנו הרבה פעמים לחרדות ולדיכאון. השפעות של קורטיזול גבוה יכולות להיות כאבים, בעיות שינה, עלייה במשקל, בעיקר שינה באזור הבטן, ציונים חוזרים, חרדה, גודל לאינסולין, שהוא נמוך מדי, אנחנו לא צריכים שיהיה לא גבוה מדי ולא נמוך מדי, אנחנו עייפים, מערכת חיסון חלשה, ורגישות יותר לכאב, רמות נמוכות של גלוקוז, לחץ דם נמוך. איך אני יודע אם האדרנל שלי לא מאוזן? אז יש לנו כמה בדיקות דם פשוטות שאפשר לעשות בקופת חולים, ודרך המדדים הספציפיים האלה אנחנו יכולים לדעת שהאדרנל שלי לא מאוזן, וגם לפי סימפטומים. אז איך אני יכול לאזן אדרנל, איך אפשר לאזן את האדרנל באמצעות התזונה? אחד מהמתכונים הקלאסיים שלי הוא מה שנקרא קוקטייל אדרנל, זה שילוב של מי קוקוס, לימון ומלח, שידוע כמעודד את התפקוד של האדרנל. להתחיל את הבוקר עם זה יכול לשפר לכם את האיכות חיים בצורה מדהימה. וקפה, מישהו שאל לגבי קפה. קפה הוא לא דבר רע בהכרח, הבעיה היא שאנחנו בדרך כלל שותים קפה איך שאנחנו מתעוררים על הבוקר, עוד לפני שאני פותח את העיניים. ומה שעושה הקפאין מקפיץ לי את הסוכר, מקפיץ לי את הקורטיזול, ואז יש נפילה. ואז כל היום אני צריך יותר ויותר כוסות קפה. וזה גורם לבעיות. אז קודם כל אני נתתי לכם פה מתכון, שמתכון חדש שלי, אפילו תלמידים שלי עוד לא מכירים את המתכון הזה, של מה שנקרא הקפה של אלופים, או קפה של מנצחים. זה בעצם, קודם כל, את הקפה הראשון לזויז שעה אחרי שאתם קמים בבוקר, זה כבר טיפ אחד ראשון שיכול לשפר לכם את העייפות, חרדות, מצב הנפשי, מצב רוח, כי יש פה משמעות של השעה הראשונה של הבוקר. אם אתם לא יכולים
לוותר על הקפה לגמרי. אני מאוד אוהב קפה, ואני חושב שיש לו גם יתרונות בריאותיים. אתם יכולים להוסיף לו את המרכיבים האלה, זה נשמע אולי לא טעים, אבל תאמינו לי, זה טעים מאוד יוצא בסופו של דבר, וזה גורם לשינוי בהשפעה של הקפה. אתם עדיין תקבלו את הטעם של הקפה ותרגישו את האפקט של הקפה, אבל האנרגיה שתקבלו מהקפאין תחזיק הרבה יותר זמן, ולא יהיה לכם כל הזמן פיקים של עליות וירידות. אז מי שרוצה את המתכון, כמובן יקבל אותו אחר כך, ועוד כמה דברים, טיפים חשובים לגבי האדרנל, לשתות חליטה של תה שנקרא טולסי, בעברית ריחן קדוש, בלילה לפני השינה, עוזר להוריד את הקורטיזול. אם אנחנו רוצים להיעזר בתוספי תזונה, שניים עיקריים שאני חושב שהם הכי משמעותיים בהקשר הזה, רג'וביניקס, פורמולה מדהימה, שמכילה צמחים שמשפרים את תפקוד האדרנל, מעלים לנו את הקורטיזול, משפרים לנו את החולניות, עוזרים לנו לתת יותר אנרגיה. יש לנו את האסאי ואת המנגוסטין ואת המקיברי, שזה פירות טרופיים. יש לנו את הטיאנין, שהיא חומצת אמינו שמבססת רמות של קורטיזול שקופצות. ויש לנו גם פולי קפה ירוקים, שזה פולי קפה שלא עברו קליעה, ולכן זה נותן לנו אנרגיה הרבה יותר מאוזנת, יחד עם עוזר וכמומיל. יש פה ממש חשיבה מאוד מאוד, זה אחד מהסיבות שאני אוהב את התוספים, זה שיש פה חשיבה מאוד יצירתית לגבי השילובים של הדברים, כדי באמת לתת מענה לכל הכיוונים האפשריים, ושגם לא יהיה יותר מדי, כי תוספים על בסיס מבריצים אפשר, יש אפילו תוסף בארצות הברית, אני למדתי בארצות הברית, אז אחד מהתוספים הפופולריים נקרא no dose, לא יודע מישהו שמע על זה, no dose זה בעצם כדורים של קפאין נטו, במקום קפה. עכשיו זה יכול לעלות לחץ דם, ולגרום לנזקים, ולגרום לבעיות, או עוד פעם, מי שיש לחץ דם צריך להתייעץ, אבל בגדול, גם מי שיש לחץ דם והוא מאוזן, זה לא נורא, כי אמנם זה מכיל קפאין, אבל יש לנו את כל החבר'ה האחרים שמאוד מאזנים את זה ומבסטים את זה. ואני לוקח רג'ובניקס באופן קבוע למשל, וזה עוזר לי להיות יותר אנרגטי, פחות עצבני, יותר רגוע. והדבר הנוסף זה מתוך סדרה שנקראת סלנדרייז, יש לנו טיפות לילה שמכילות צמח שנקרא, תוצאות צמח שנקרא טולסי, מכילות כמה מרכיבים נוספים שבעצם עוזרים להוריד לי את הקפיצות האלה של הקורטיזול, כי כמו שאמרתי, כשהאדרנל לא מאוזן, קורטיזול שהיה אמור להיות בבוקר גבוה ובלילה נמוך, הפוך. בבוקר הוא נמוך ובלילה הוא גבוה, ואז יש לי גם בעיות שינה, ואז כתוצאה מזה אני עייף. אז טיפות לילה, אפשר לתת, זאת אומרת, לוקחים אותם בלילה, אפשר גם לתת אותם במהלך היום, אבל המטרה שלי שלהם היא בעצם לבסט את האדרנל. אז אני רוצה, אני לא אדבר כרגע על בלוטת התריס ועל הדברים הנוספים, אני רוצה רגע שנייה, ויש גם קשר אחד, יצאה קצת יותר ארוכה, אבל כמו תמיד אני אף פעם לא מספיק את הכל בזמן, אני כן אדבר מילה אחת על חיידקי המעיים, אנחנו יודעים היום שיש היום קשר בין המעי למוח, שנקרא gut brain connection, מרבית הסרוטונין שלנו מיוצר במעיים, לכן מאוד מאוד חשוב שיהיה לנו איזון בחיידקי המעיים, ולהרבה מאוד אנשים יש שיבוש בחיידקי המעיים, בגלל אנטיביוטיקה שאנחנו לוקחים, או בגלל תזונה שאנחנו לא אוכלים, אז כדי לאזן את חיידקי המעיים, קודם כל צריך לאכול מזונות שמזינים את חיידקי המעיים, אבל פה יש לי קאץ', חלק מהמזונות שעוזרים לחיידקי המעיים, זה הירקות הכבושים, שלפני רגע אמרתי שיש מסבילות להיסטמין, זה בעייתי. אז קודם כל אפשר לאזן את חיידקי המעיים, גם פשוט בצריכה של ירקות, ירקות מכל הסוגים, הם בעצם סיבים תזונתיים שמהווים מזון לחיידקים, ואם בכל זאת יש לי אי סבילות להיסטמין, או שלא הבחנתי, או שלמשל ירקות כבושים עושים לי לא טוב, אז אני יכול לקחת תוסף של פרוביוטיקה, והפרוביוטיקה הספציפית הזאת, אחת מהסיבות שאני אוהב אותה, זה דווקא לא בגלל חלק גדול מהחיידקים שהם די יחידים, אבל יש פה חיידק אחד, או פטריה חיובית שנקראת סקרומייסיס, שהיא ידועה כמורידה, אפרופו היסטמין, ועוזרת בעצם לשפר את מערכת החיסון, ויש פה זן של חיידק, נקרא לקטובסילוס רוטרי, שנחקר על עכברים, שהוא מוריד, משפר את הוא מוריד מצבים של חרדה ודיכאון. לכן יש פה גם כן תערובת מאוד יפה, מתכות אני כרגע לא אדבר עליהן, ואני רוצה שנייה לסכם, שבעצם בסופו של דבר כשאנחנו במצב של לחץ, מתח, נטייה שלנו לאכול דברים לא טובים. אז קודם כל להשלים
את הדברים שדיברתי עליהם החשובים בתזונה. חלבונים טובים, שומנים טובים, הם יעזרו לנו גם לווסת את כל המצב רוח שלנו ואת כל הירידות האלה בחומרים האלה, ואז הרבה פעמים אני פחות ירצה לחפש את המתוק. אתם יודעים, בסופו של דבר סוכר הוא חומר ממכר יותר אפילו מקוקאין. ואם אני אוכל הרבה סוכר, בסופו של דבר אני מתמכר אליו וירצה עוד ועוד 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 כדי שהוא זה. ולכן, אם אני מתחיל להסיף את הדברים הטובים יותר, אז זה יכול לתת לי בעצם לאט לאט. בסופו של דבר, אם אני מפסיק לאכול משהו מסוים שהוא לא טוב לי, עם הזמן הגוף כבר לא מאבד את החשק אליו. היה תקופה שהעברתי סדנאות במצפה אלונות בצפון, ואנשים היו באים לשבוע לסדנת סכרת. והיה להם יומיים שלושה ראשונים שהם היו נכנסים לקריז מהפסקה של המתוק, אבל אחרי זה זה הכל היה עובר, והם היו פתאום, כבר אין להם את החשק למתוק. מי ששוב צריך עזרה, אז יש את כל ערכת הסלנדרייז, שמכילה גם טיפות יום וטיפות לילה, והשלמה של רכיבים נוספים שיכולה לתת איזשהו מענה, יש תוכנית שלמה בנושא הזה, מי שרוצה פרטים נוספים יכול לפנות אחר כך לרוני לגבי זה. ולסיכום, ואני אעשה רגע שנייה, אחרי שאני אדבר על הדברים הנוספים שיכולים לעזור, אני אעשה רגע סיכום כללי של הדברים והטיפים, הדברים העיקריים שאני רוצה שתיקחו מפה. יש עוד שני כלים שיכולים לעזור להתמודדות עם החרדה ועם הסטרס ביום יום. זה סדרה של שמנים אתרים שעוזרים להרגעה, הקון והאסקייפ ושימוש מקומי, קצת פה באזור הרקות, להערכה, באמבטיה, לשלב אותם, יש המון דרכים. ידוע שיש היום השפעה גם של חוש הריח למצב הנפשי שלנו, ודברים נוספים, אז זה עולם שלם של ארומתרפיה, ולא לשכוח, תזונה היא חשובה, אבל לא פחות חשוב, זה עבודה נפשית, אורח חיים, פעילות גופנית, שינה טובה, וקהילתיות. זאת אומרת שאנחנו חלק מקהילה. וזה בעצם מכליל בתוכו את כל הקונספט של המיזם הזה, שהוא גם קהילה תומכת. חוץ מזה שיש לנו גם תמיכה כל הזמן. עשו מחקרים על אנשים שהיו בתרבויות של קהילות בעצם. האיכות חיים שלהם והאורח חיים שלהם והאורך חיים שלהם היה הרבה יותר טוב, והבריאות שלהם הייתה לאורך שנים הרבה יותר טובה. אפשר פשוט להצטרף לאיזושהי קהילה שאתם ביחד, שאתם אוהבים, שאתם בתחומי עניין משותפים. זה עוד דברים שזה לא רק תזונה בסופו של דבר. אז אני רוצה שנייה רגע לסכם את הדברים העיקריים בשתי מילים, ואז אם יש שאלות, אני אפתח את זה לשאלות. בסופו של דבר, אתם רואים, יש הרבה סיבות, לא הספקתי לעבור על כל הסיבות שיכולות להסביר חרדה ולמנוע חרדה. קודם כל, לטפל בנפש ולעשות את כל הדברים הרגשיים והאורח חיים. אחר כך יש לנו שלושה דברים, להוציא את הזבל מהבית, להכניס דברים טובים. הרבה פירות, זה לא נורא מסובך, כן? לאכול בריא זה לא צריך לעשות קורס בפיזיקה גרעינית, כן? צריך פשוט לזרוק את הזבל, להכניס דברים טובים, להכניס הרבה חלבונים טובים, שומנים טובים, פירות וירקות, זה כבר עשית דבר טוב. אם לא, אז להשתמש בתוספי תזונה איכותיים שישלימו לך את מה שצריך. דבר שני, לתמוך בבלוטת האדרנל שלך, כל מה שנקשר קשור בזה, ולטפל בזה באמצעות כל הטיפים שנתתי לכם. ואם עדיין זה לא עוזר, אז אולי יש לכם בעיית אי-סבילות להסתמין, שיכולה גם כן לגרום לחרדות, וזה ניתן לבדוק ולטפל בזה בהתאם. אז אני יודע שזה היה זריז, אבל ניסיתי ככה לתת כמה שיותר מידע על דברים שאני חושב שהם חשובים ויכולים לעזור לאנשים, אז עכשיו כמה דקות למי שיש שאלות. אני רואה בצ'אט ששאלו אותך לגבי המתכון של הקפה, האם צריך את כל המרכיבים או לפחות אחד מהם? לא, יש שם כמה מרכיבים שכתבתי או, למשל אפשר או שמן קוקוס או חמאת גי, מי שמכיר, הפקת קינמון למשל והפיפריות, זה דברים שגם וגם. שואלים איך לשלב את השמנים אם אין אמבטיה, אם יש רק מקלחת. אפשר למרוח על נקודות דופק, אפשר להריח. לא צריך להתאמץ, לעשות כמה שיותר, להריח פשוט ישירות, זה הכל. שואלים אם נקבל את המצגת, ברור, נקבל את המצגת, נקבל את ההקלטה. כל מי שירצה לשאול שאלות גם אחר כך, אם פתאום ככה יפלו לכם הסימונים ותרצו לשאול שאלות, אתם תוכלו להעביר את השאלות דרך מי שיזמין אתכם. אני רואה פה שאלה, האם מטופלים של נוגדי דיכאון וחרדה יכולים לצאת מדי תילה שלהם?
אז קודם כל, זו שאלה מורכבת. התשובה היא כן ולא. תלוי איזה, תלוי כמה זמן, תלוי מי, תלוי למה, ותלוי מה הסיבה לדיכאון וחרדה, ותלוי מה הם עושים במקביל. זאת אומרת, עם כל הדברים הנוספים שדיברתי פה היום, רק חלקם דיברתי עליהם, שיכולים להוביל לדיכאון וחרדה, אם אנחנו מאתרים את הסיבות, אז בהחלט אפשר לרדת. אבל שוב, הורדה של תרופות, אך ורק בליווי ובהמלצה של רופא. אוקיי. היה כאן עוד איזה משהו שראיתי. אלו פחמימות מומלצות. בדיוק, אלו פחמימות מומלצות בכל זאת. אם כבר פחמימות, אז אלו. אז נכון, אז אמרתי, שוב, אני לא נגד פחמימות, אמרתי, גם בפחמימות יש את החשיבות, אבל הפחמימות המומלצות זה בעיקרון כל הדגנים, בגדול והכל יש פחמימות, כן, גם בירקות ובפירות, אבל בגדול זה דגנים מלאים, קטניות שמכילות גם פחמימות טובות, אלה הפחמימות המומלצות. מבחינת לחם, שוב, באופן כללי, לחם שיפון, לחם קוסמין, אם אין רגישות לגלוטן, אז אין בעיה לאכול. אוקיי, שאלה אחרונה, רון. אתה כן. דיברת על הרבה תוספים, והצגת כל דבר בהקשר הספציפי שהוא יכול הכי לתרום, הכי לתמוך. אם צריך לבחור ממש שניים או אחד, בוא נלך גם על שניים וגם על אחד. אם מישהו רוצה להתמקד בשני דברים, שישלימו אחד את השני, ייתנו מענה על כמה שיותר פרמטרים, בשביל באמת לשמור על עצמנו כמה שיותר מאוזנים, כמה שיותר ללא נטייה לכל ההשפעות של הסטרס, תבחר שניים ותבחר את האחד המנצח שלך אם אתה... אז תראו, אז אני חושב שאם אני צריך לסכם את הכל ובאמת לבחור שניים, אז הייתי הולך על השניים שעובדים בעיקר על האדרנל, משני הכיוונים שלו, שזה הרג'וביניקס והטיפות סטנדרייז לילה, שבעצם שוב האדרנל הוא המפתח באמת של הרבה מאוד מהתנודות האלה, ולכן זה השניים ככה העיקריים. אם בכל זאת רק אחד מהם אני יכול לבחור, אז הרג'וביניקס אני חושב שהוא המנצח פה, בגלל היכולת שלו לגעת בהרבה מאוד נקודות נוספות. אלה השניים המנצחים שלך. כן. אוקיי. טוב, אפשר גם עד אין סוף להמשיך ולהמשיך, מרתק לשמוע אותך, מרתק לשמוע את התשובות שאתה נותן. זאת הייתה הרצאה מהממת, אני יודעת שאני כבר מזמן, מזמן לא אובייקטיבית, ועדיין אני רואה את התגובות בצ'אט, אז כנראה שאני לא לבד. תודה רבה על כל הערך שנתת פה הערב, ואני חושבת שניקח את זה ככה למילות סיכום. תראו, בא לי להגיד לכם עוד המון דברים על כל הנושא הזה של סטרס ושל חרדות ושל התמודדות עם התקופה הזאת. אני חושבת ששני המרצים המופלאים שדיברו פה הערב באמת ציידו אתכם בהרבה מאוד כלים, ואני רוצה להוסיף ממש ככה עוד כמה דברים שממש ממש עוזרים לי ברגע האמת שאני חווה סטרס ברמה גבוהה. מן הסתם צריך לתחזק את הכלי, צריך לתחזק את הגוף שלנו, צריך לתחזק את הנפש, את המיינד, וזאת עבודה שהיא מתמשכת. אבל בזמן אמת יש דברים שאני אשמח להמליץ לכם. נשימה. נשימה זה דבר שאנחנו עוצרים אותו כשאנחנו במצוקה, או כשאנחנו בחרדה, או כשאנחנו בסטרס ברמה גבוהה, וכשנעצרת הנשימה, המוח מזהה את זה כאקסטרה סכנה ומייצר עוד יותר הורמוני סטרס. אז כשאתם תופסים את עצמכם על חם, שאתם מאוד מאוד בלחץ, תנשמו, יש המון תרגילי נשימה, אני לא אתן עכשיו דוגמאות לכל הסוגים, מי שירצה המלצות אז באהבה, יש כל מיני תרגילי נשימה מאוד מאוד פשוטים, שממש בזמן אמת שחווים חרדה, יכולים מאוד מאוד להרגיע, ולשדר למוח מסר אחר. אז זה ככה כלי שאני משתמשת בו הרבה. ספורט. דרימר דיבר על זה, רון דיבר על זה, אני יודעת ששניהם גם walk the talk של מה שהם אומרים בהקשר הזה. ספורט, תמצאו איזושהי פעילות גופנית שאתם עושים אותה כל יום. זה משחרר אנדורפינים, זה גורם לנו גם באופן מכני להיות במקום שהוא הרבה יותר גבוה, ואפילו אם אין לכם זמן לעשות ספורט, ממש אימון מלא, אז תמצאו כמה דקות ביום שאתם משקיעים בזה, או אפילו לקום בבוקר ולנער את הגוף. ניעורים וטלטולים של כל האיברים השונים יכולים לעשות פלאים, באמת, גם אם זה חצי דקה, או אפילו כשאתם מרגישים שאתם מאוד מאוד דפוסים ולחוצים, תנערו. גם, יש הרחבות על כל הדברים האלה, ואני רוצה ככה גם לצייד אתכם מאוד ככה כמה כלים. מי שירצה, אתם מוזמנים גם לבקש דרך מי שהזמין אתכם, אני הקלטתי סוג של הדרכה כזו של 35 דקות, עם כל הכלים האלה שעכשיו אני מדברת עליהם, ועם קצת הרחבות וכל מיני טיפים והמלצות, אז כל מי שיכול להיעזר בזה באהבה גדולה.
דמיון מודרך ומדיטציה, זה עושה קסמים, גם מי שאין לו שום ניסיון בזה בכלל, ולא צריך לעשות מדיטציות של שעתיים, ולא צריך לעשות ויפאסנות, אפשר גם לעשות כמה דקות כל יום. על גישה דיברנו פה המון, גישה משנה את כל ההתייחסות שלנו להכל. פוקוס, לזכור שאיפה שהפוקוס שלנו נמצא, זה מה שגדל בתוך החיים שלנו, חברים. וכשאנחנו מודעים לנתון הזה, אנחנו חייבים לקחת אחריות, אנחנו חייבים לשמור על עצמנו בכל ההיבטים, וזה באמת, באמת, באמת עובד מניסיון, רון יודע, דרימר יודע. להפסיק עם החדשות, גם דרימר דיבר על זה, תפסיקו להזין את עצמכם בתכנים שהם מורידים ומחלישים, אי אפשר לא להיות מודכנים. אם צריך להיות מודכנים במשהו, אתם תדעו את מה שצריך לדעת. לא צריך להיות בתוך הדבר הזה כל הזמן, תחליפו את זה בתכנים אחרים שמגדילים אתכם, שמחזקים אתכם, שמרימים אתכם. נתינה, גם נושא שכבר עלה פה היום. שימו כמה שיותר פוקוס על לתת למישהו אחר. זה לא חייב להיות רק פעולות התנדבות מטורפות ולשנע ציוד לדרום, זה לא חייב להיות רק דברים פומפוזיים, גם כמובן אם אתם רוצים אז הרי זה מבורך, אבל אפילו חיוך, אפילו לתת למישהו ברחוב שנראה לכם עצוב, לחייך אליו, להסתכל לו בעיניים ולחייך אליו, לתת מילה טובה לבן אדם שאתם אוהבים, אפילו הדברים הקטנים, כשתשימו פוקוס יותר על נתינה ועל איך אני יכול לעזור למישהו אחר, וואו, זה כל כך מרפא. כשאני שמה את האינטרסים הפרטיים שלי בצד ואני מסתכלת על איך אני יכולה לעזור למישהו אחר, זה כל כך משרת בסופו של דבר גם את מה שאני צריכה, ואני עוזרת לעצמי תוך כדי שאני עוזרת לאחר. אז כמה שיותר להיות בפוקוס על נתינה. חיבוקים, נשיקות, אהבה, חיוכים, קפיצות, מוזיקה, ריקוד, עם כמה שזה נשמע נדוש, זה משנה חיים. שימו פוקוס על מה שאתם מכירים, על מה שאתם מכירים עליו תודה, על כל הטוב שיש בחיים שלכם, על המשפחות שלכם, על זה שהם בריאים, על זה שהם שלמים, על כל דבר, על המים בברז, כל דבר, שום דבר לא מובן מאליו, וכשפתאום באמת מכירים תודה על כל הטוב שיש בחיים שלנו, זוכרים? פוקוס? הפוקוס שם, זה מה שגדל. וואו, בא לי להגיד לכם עוד המון המון דברים, אבל אני אסכם כי אנחנו כבר ממש הגענו לסופו של השידור. אני רוצה קודם כל להגיד ממש תודה מעומק הלב לשני האנשים הנדירים שדיברו פה הערב, רוני אפה ודוקטור דרימר, תודה. אתם תמיד נוגעים לליבי ומעוררים כל כך הרבה השראה. בבקשה תמשיכו לעשות את זה כמה שיותר. ואני רוצה להודות לכם, לכל מי שעלה לשידור הזה, תודה על ההקשבה, תודה שבחרתם בעצמכם הערב, תודה שאתם בוחרים בטוב, תודה שאתם רוצים לקבל כלים בשביל לעשות לעצמכם טוב ולעשות לאחרים טוב. אני מקווה שיצאתם מצוידים גם עם כלים פרקטיים וגם עם השראה. וכל מי שיש לו עוד שאלות על כל דבר שנאמר פה, בין אם זה על המוצרים, אם אתם רוצים עוד מידע, אז תבקשו אותו ממי שיזמין אתכם. בין אם יש לכם שאלות ספציפיות שפתאום עולות לכם על המרצים, תעבירו אותם אלינו דרך מי שיזמין אתכם. כל מי שרוצה לדעת עוד על המיזם שלנו ועל אירועים מסוג כזה שאנחנו עושים ובכלל על הפעילות שלנו, תבקשו פרטים ממי שיזמין אתכם. ואני רוצה לאחל לכם חברים שתעלו בתדר ושתעלו ברדר ושתגדילו את השלווה ואת השמחה ואת השפע ואת היכולת שלכם להתחזק ולחזק אחרים, ושתתרכזו בטוב ותשמרו על עצמכם גם בגוף, במוגנות שלכם, תיכנסו לממד כשיש אזעקה וגם במוגנות הרגשית שלכם והפיזית, תעשו הכל באמת בשביל לטפח ולשמור על עצמכם. ושוב תודה רבה, שיהיה לכם לילה טוב, חיבוק ענק מכולנו, להתראות. תודה לכולם.